יהיו כל חייך עסוקים בזיכוי הרבים, שתהיה מאלה שמתקנים את הרבים ומשיבים את השבים, ובמיוחד בימים של עשרת ימי תשובה, שזה 10 ימים שבהם שבים לאלוקים, שבהם אין יותר יום משאב מחכה לבניו שישובו לגבולם. רבותיי, כתוב בתורה הקדושה, ושבו בנים לגבולם, ככה כתוב בירמיה, כה אמר השם, מיני קולך מבכי ועינייך מדמעם, כי יש שכר לפעולתך, נאום השם, ושבו מארץ אויב, ויש תקווה לאחריתך. יש תקווה, אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, יש תקווה אחת לעם ישראל, יש תקווה לאחריתך, נאום השם, ושבו בנים לגבולם. אמר לו, תראה מה זה, גבול זה גדר, יכול להיות עובי של סנטים, מטר, אבל יש הבדל בין אני נמצא עכשיו בירדן או בישראל. קניתי סחורה לצורך העניין, סתם לצורך העניין, גנובה בירדן. אני עדיין בירדן עם הסחורה הגנובה, או שעם הסחורה שקניתי בירדן. לעבור לישראל זה אומנם מטר, אבל זה סכנה. אדם עכשיו נוחת מחוץ לארץ בארץ. אומרים לו, גבולות הארץ מתחילים פה בקו של המכס. אתה עם העגלה מסתובב, המזוודה אצלך, אתה יודע מה יש לך בתיק. אתה כבר נמצא על אדמת הארץ, אבל כתוב לך שם במכס, גבולות הארץ. אתה יודע כמה סחורה הבאת, מה קורה לך? בום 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 בום. אם נתפסת, אללה ירחמו, הלך עליך. אבל ברגע שאתה עובר אותם והם לא קראו לך, אדוני, מזוודות על ה... ברגע שאתה עובר אותם, אתה, מה קורה לך? עשיתי את זה, העברתי. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר ירמיה הנביא, בפרק למד א' אומר, ויש תקווה לאחריתך, נאום השם, ושבו בנים לגבולם. אומר הקדוש ברוך הוא, דעו לכם, יש לי את הנחת הזה, עם כל העבירות שיש לו, עם כל המזוודות התאונות באיכסה שהוא הביא, עם כל הסחורה שהוא אסף, עם כל מה שהוא עבר, אם אתה מחזיר לי אותו ומכניס לי אותו, ואתה מעביר לי אותו בגבול, דע לך, זה התקווה שלי. יש תקווה לאחריתך! נאום השם, ושבו בנים לגבולם. אומר השם, אין משהו שיותר משמח אותי, אם אתה משיב לי את הילדים שלי, אם אתה מחזיר לי אותם לגבול, לארץ, למקום, לבית, לתורה שלי. נכון, עם כל מה שהוא בא, נכון, עם כל מה שהוא אסף, נכון, עם כל הרע שהוא הביא, עם כל מה שזה, נכון, יחסה, תחזיר לי אותו, תעביר אותו, תן לי אותו בחזרה פה, אני אטפל בו, אבל תשיב לי אותו, אל תשאיר לי אותו בחוץ, אל תשאיר לי אותו חושש ככה, תוריד לו את הלחץ, תוריד ממנו את הלחצים, לא משנה מה, תביא לי אותו הביתה, שים לי אותו בחזרה, אני רוצה אותו, אני רוצה, זה הבן שלי.